לדבר על מידת הכעס. מידת הכעס היא נכנסת אצלנו פה בתוך הפרק שכולו מדבר כמובן על מידות. דיברנו פעם קודמת ופעם שלפניה על עצבות, ועכשיו הוא עובר לשתי פסקאות על הכעס. אז טוב, אתם מבינים כבר לבד שעל הכעס אפשר לדבר ספר שלם, נכון? יש הרבה מהמקורות שמתעסקים בנושא של מידת הכעס, גם בגמרא וגם במשנה, בפרקי אבות, ועוד ועוד מקורות. אנחנו כמובן שפה בשיעור הזה לא נצליח להקיף את כל הנושא של הכעס, אבל ניגע רק דרך שתי הפסקאות האלה, ניכנס טיפה לנושא של הכעס. ראשית, צריך לומר, האם הכעס כן יש לו שורש בקודש? אנחנו אמרנו פעם קודמת שבעצבות אין לה שום שורש. אז אם רק לעצבות אין שורש, זה אומר שצריך לחפש מה כן יש שורש בכעס. מה אתם אומרים? קנאות, לא? כמו משלם פנחס. כן, אבל זה עדיין לא שורש. כשאני שואל על שורש, זאת אומרת, יש משהו שמהשורש הזה צומח אחר כך חנף של הקנאות, שיכול לצאת ממנו גם פרי של הכעס. אני מסכים איתך לגבי הדוגמה, אבל זה לא עונה על השאלה מה השורש של הכעס. מה אתם אומרים? אני חושב שאתה צודק. זו התשובה הנכונה לעניות דעתי. השאיפה לתיקון היא שורש הכעס. זאת אומרת, יש שורש חיובי, שכמובן הוא עכשיו יוצא בצורה לא נכונה, יוצא בצורה מעוותת. אבל מידת השורש, שאם אנחנו רוצים לתקן באמת מידת הכעס, אנחנו צריכים לרדת לשורש של המידה הזאת, ומשם להתחיל להתעלות ולעלות בצורה יותר נכונה ומדויקת, אז השורש החיובי של מידת הכעס זה השאיפה לתיקון. זו תשובה נכונה. עכשיו, מאיפה היא מתחילה להתעקם? זאת אומרת, בשורש היא חיובית. אבל אז היא מתחילה לצמוח ולקבל איזה זווית, ככה נטייה כזאת שמאלה לכיוון שלילי. מה יהיה השלב שלפני הכעס, שהוא מתחיל לתת לו כבר את הזווית העקומה? מה אתם אומרים? הוא לא מצא פתרון לתיקון המציאות? כן, אז איזה מידה תתחיל להתגבש לאיזה מין ענף כזה? מהשורש מתחיל להיווצר ענף שהוא מידה אחת, שממנו ממשיך להתפתח המידה של הכעס. מה יהיה לפני הכעס? אכזבה? אכזבה היא לא מידה, אכזבה היא איזה תוצאת לוואי. אני מדבר על מידה, על תכונה. גאווה אולי? כן, אני מסכים. הגאווה היא תהיה הבסיס אם של הכעס. זאת אומרת, אנחנו נמצא ביחד את שתי המידות האלה הרבה פעמים כזוג. הגאווה והכעס, זאת אומרת, כתוצאה מהגאווה היא הכעס. עכשיו, ההיגיון של הדבר הזה הוא מאוד פשוט, נכון? אם הבן אדם מרגיש מעצמו משהו, אז מה שהוא חושב שצריך לקרות ולא קורה, מעורר את הכעס. זאת אומרת, הכעס הוא תוצאה של זה שלא קורה מה שאני חשבתי שצריך לקרות. זה יכול להיות אפילו סתם דברים קטנים. הבן אדם הולך ונתקע ברגל של הכיסא, כן? האצבע הקטנה ברגל קיבלה מכה. טוב, אז הוא מתעצבן, גם כואב לו וגם מתעצבן. בסדר? אז מה היה צריך לקרות? היה צריך לקרות שהוא ילך ליד הכיסא ולא יתנגש בכיסא. מי שם את הכיסא הזה והוא דוחף את הכיסא הזה ככה בעצבים? מה אתה מתעצבן? מה אתה כועס? אתה צריך לכעוס על עצמך שלא שמת לב שיש פה כיסא. ונתת לו בעיטה. אבל הגאווה היא כאילו מה שאני חושב שצריך לקרות, זה שאני עכשיו הולך פה ושום דבר לא יפריע לי, ועכשיו פתאום הכיסא הזה נתקע פה. על מי אתה כועס? כעס על עצמך. אבל זו רק דוגמה מאוד קטנה ושולית, תחשבו על הדברים היותר משמעותיים, בטח כשזה דברים שלא קשורים אליו, אלא קשורים לסביבה של מי שנמצא לידו, והוא חושב שצריך להתנהג בצורה מסוימת, צריך לעשות פעולה כלשהי, וזה לא קורה, אז הוא כועס על מי שעכשיו עושה את זה לא נכון, לפי מה שהוא חושב. אז הגאווה היא השורש שממנה תצמח אחר כך הכעסנות הזאת. טוב, יפה. אז אם ככה, מה החיסרון? החיסרון בשורש של המידה הזאת
אז החיסרון הוא שאנחנו בכעס לא רציונליים, נכון? אנחנו אמוציונליים. אנחנו למעשה מאבדים, בזמן הכעס אנחנו מאבדים את הצלם אלוקים, שזה השכל, היכולת לשלוט על הרגשות. אז אנחנו עוברים מרציונלי ללא רציונלי, לאמוציונלי, ואז אנחנו נמצאים ברובד האמוציונלי, אז אנחנו לגמרי באיבוד שליטה, כי שם זה כמו איזה משטח קרח כזה, באמוציונלי, משטח קרח כזה שבקלות אפשר להחליק ממידה למידה, כשאנחנו בתוך הכעס, ולעשות כל מיני פעולות שאחר כך אנחנו נצטער עליהן, או שאנחנו נגיד משהו לא במקום, או שנגיד בטון לא נכון, או שנעשה פעולה לא נכונה, ולכן האדם ניכר בכעסו, נכון? כי אז אנחנו למעשה מגלים מה יושב על הרובד היותר פנימי שבאדם הזה. אז בזמן הכעס, כאילו, מנטרלים את כל המסכים הרציונליים, ומגיעים כאילו לשכבה התחתונה יותר, שהיא האמוציונלית שעליה האדם הזה יושב. הגמרא מתייחסת בחומרה, היא אומרת שמישהו כועס אל זר בקרבו, כלומר משתלט עליו, אבל הוא כאילו נתון לשינוי חיצוני, ואז ממילא גם דברים אחרים יכולים להגיד לו, טוב, אז תעבוד עבודה זרה, והוא יעבוד עבודה זרה. זאת אומרת, הוא נתון לשינויים שהם לא משהו באמת. ולכן כאילו יש אל זר בקרבו. גמרא מדייקת את זה בפסוק. בכל מקרה, אז אם אנחנו רק ככה רוצים לסגור רגע את ההקדמה הזאת על הכעס, אז קודם כל זו תכונה שהיא כמעט יומיומית, זאת אומרת זו תכונה שאנחנו יכולים לפגוש אותה כל הזמן, ואנחנו צריכים לשים לב אליה, איפה היא מופיעה ולמה, באיזה תדירות, ולא רק באיזה תדירות, אלא גם באיזה עוצמה, ואז אנחנו צריכים ליצור איזשהו איזון. קודם כל אנחנו צריכים לנסות להוריד את העוצמות של הביטוי של הכעס, וחוץ מזה אנחנו צריכים גם לעשות רווחים יותר גדולים, בין התפרצות להתפרצות. בסדר? כלומר, פה אני מתחיל כבר לרדת לפרטים מעשיים. בסדר? דיברנו על הכעס, דיברנו על המשמעויות שלו, דיברנו מאיפה הוא נובע, ועכשיו אנחנו צריכים להתחיל לעבוד עליו, להתחיל ללוש אותו, להתחיל לגזם אותו, לעשות איתו משהו. אז זה השני דברים שאני ככה מתמצאת מההקדמה הזאת, לעשות. בסדר? לזהות איפה אני בכעס, בסדר? ואז להתחיל לצמצם את העוצמות ולהרחיב את התדירות, שיהיה מרווח יותר גדול. אם עד עכשיו אני מאבד השתונות, גם אם לא עשיתי כלום מבחינת ההוצאה של זה לפועל, אבל הרגשתי שאני כועס מבפנים, והצלחתי לעצור את עצמי, מצוין, אז ברוך השם, אני רק כועס, אבל לא מבטא את זה כלפי חוץ, אז גם את זה אני אנסה לפזר, שזה לא יהיה רק פעם ביומיים, אלא יהיה פעם בשלוש, אחר כך יהיה פעם בארבע. בסדר? ברור הצורת עבודה שצריך לעבוד. שאלות עד כאן? כן, אז אם אין שאלות, אז בואו נתקדם. אם יש לפניכם איזשהו דף, לנסות לעשות לעצמכם איזה סרגל, נשמח לשמוע מה כתבתם, תעשו על איזה דף שיש לכם מין קו כזה, סרגל, בין 0 ל-10. תנסו לכתוב את הסרגל שעליו יושבת מידת הכעס, כאשר ה-0 זה הכי פחות וה-10 זה הכי הרבה. בסדר? תכתבו את זה, תנסו למלות גם את הרובליקות שבין 0 ל-10. בסדר? תגידו לי מה עולה בדעתכם, איך אנחנו היינו עושים את הסרגל, שדיברנו פעם בעבר על הסרגל הזה ברמב״ם, איך זה היה נראה? כלומר, הסרגל הזה בסוף יהיה אינדיקציה שלנו, איפה אנחנו נמצאים על הסרגל. בסדר? בין 0 ל-10, איפה אני נמצא, ואז ממילא אחר כך זה לאיזה כיוון אני צריך להזיז, לכיוון כלשהו ועל מה לנסות להתייצב. מה אתם אומרים יהיה ב-10? הכעס הכי חמור. איבוד השתונות? לא שמעתי. איבוד השתונות? איבוד השתונות. אז איבוד השתונות זה יותר אולי התוצאה. אנחנו רואים מישהו שמאבד השתונות, אבל יכול להיות שב-10 יהיה משהו שהוא לא הוציא את זה לפועל כאיבוד השתונות, אבל זה עדיין באמת יהיה 10. זאת אומרת, לאו דווקא איך זה בא לידי ביטוי. אני מבין למה אתה אומר שבא לידי ביטוי באיבוד השתונות, אז כאילו הוא משתולל, הוא שובר כל מיני דברים.
אבל אני רוצה דווקא לנסות להיצמד יותר לתכונה, למידה, ופחות לאיך היא באה לידי ביטוי. אוקיי, אז ייאוש מוחלט מהמציאות? אולי ייאוש. טוב, ייאוש, אולי הוא יוצא כבר מהסרגל. כאילו, אני מחפש בעשר משהו שעדיין נשאר בתוך הטווח של הכעס, אבל הוא כאילו כבר, אני לא קורא לו כעס, אני כבר צריך לתת לו איזה שם אחר. זה כבר אובר כעס. הייתי חושב, נגיד, על רתחן. זאת אומרת, אם הכעס יהיה 9, כעסן זה 9, אז הרתחן הוא 10. זאת אומרת, זה בן אדם כבר שהוא איבד את המעצורים, את הבלמים של הכעס, זאת אומרת, אנחנו נגיד, רוב בני האדם, אנחנו נגיד כעסנים, בסדר? במידה כזאת או אחרת. אנחנו 9. יש מישהו שכבר איבד את זה. הוא כבר עבר את הגבול והוא 10. הוא רתחן, זאת אומרת, הוא כל הזמן יהיה ברתיחה, זה כבר לא משנה אם יהיה איזשהו טריגר שיביא אותו לידי את כעס כמו רוב האנשים, כבר בלי טריגר, זאת אומרת, זה תנועת חיים כזאת. זה יהיה 10. טוב, אז מה יהיה 0, קיצוני בצד השני? מה אתם אומרים? אדיש. אדיש זה היית, תתן משהו יותר קיצוני, מה ב-0? אפתי, נכון. זאת אומרת, אפתי הוא הפוך לגמרי מהרתחן, ושום דבר לא מזיז אותו. קר, כמו קרח, קרש, זה יהיה אפתי, זה יהיה האפס הזה. בסדר? טוב, אז מה יהיה עכשיו בין 0 ל-10? מה אתם אומרים? מה יהיה 5 כאילו? נגיד ה-5, ואז אפשר יהיה לשים מימין ומשמאל ה-5. סימפתי? סימפתי, בוא נשאר רגע על רובד הכעס, כעסנות. אפשר את הרמח"ל, מי שכועס מהר, נרגע מהר, כל ארבע אופציות. זה, כן, זה המשנה בפרקי אבות, נוח לרצות וקשה, נכון? נדלק מהר ונכבה מהר, כן, זה ארבעת האופציות האלה. בסדר, זה יותר קשור למה שאמרתי קודם על התדירות והעוצמה. עכשיו, בוא ניתן לזה איזה שמות בסרגל, אז נגיד, מה יהיה באמצע? נגיד, מה אתם אומרים שיהיה כעס הפנים? זה יהיה 5 אולי. מה זה כעס הפנים? זה כאשר הוא צריך לכעוס על משהו, זאת אומרת, זה יהיה כעס חיובי כלשהו. לדוגמה, אם הוא צריך לכעוס כי הוא צריך לחנך את התלמידים בכיתה, או שהוא צריך לחנך את ילדיו, או שהוא פרנס על הציבור, הוא צריך להניג את הציבור, אז צריך מדי פעם גם להשתמש במקל שוטים, ולכעוס על מה שקורה בציבור, הוא צריך לכעוס על איזו תופעה מסוימת. אז זה אני אולי הייתי שם כעס הפנים. למה זה כעס הפנים? כי אני רק מראה כלפי חוץ שאני כועס, אבל באמת באמת אני צריך להיות לא כועס. אתם מכירים אולי פעם ששמעתם ממני את הסיפור על אותו מנהל בית ספר לפני הרבה שנים בירושלים, שהיה מנהל מאוד מאוד מוצלח ומוערך, ואחד הסיפורים שסיפרו עליו זה שכשהיו שולחים אל המנהל, מישהו מהמורים היה שולח למנהל איזה תלמיד מופרע שאי אפשר להשתלט עליו בכלים הקונבנציונליים בכיתה, אז הוא שולחים למנהל, כאילו מעלים אותו לדרגת טיפול אצל המנהל. אז המנהל הזה היה שואל את הילד, מה עשית ומה הפרעת וכו', ואז הוא היה עושה לו כזה ליטוף על הפנים, חמוד כזה, ואז הוא תן לו סתירה. ועוד בתקופה שהיה מותר לתת סתירות לחינוכיות. אז כאילו זה סיפור שמבטא את העוצמה שלו כאיש חינוך. זאת אומרת, הוא לא מוציא עליו את הכעס בתור מנהל, למה אתה עכשיו מפריע לכיתה, אלא הוא קודם כל נותן לו איזה מין ליטוף כזה על הלחי. כלומר, אתה באמת ילד טוב, אבל עכשיו לצורך החינוך אני צריך לתת לך איזה סתירה ליישר אותך. זה אולי איזושהי דוגמה של פעם, היום היא לא תופסת, אבל דוגמה של פעם להמחיש מה זה כעס הפנים ברובד החינוכי. כלומר, שהוא לא מבטא כעס מי שלו כמנהל, אלא רק משהו לצורך החינוך. הייתי שם מצד שמאל, נגיד באזור של השש, הייתי שם כעסנות. זאת אומרת שיש איזה מין ביטוי
של כעסנות בחיים שלו בתדירות מסוימת של 6. ב-7-8 כבר הייתי שם את הכעסן. זאת אומרת שזה כבר תכונה. זה לא כעסנות, זה הוא, כעסן. בסדר? זה האזור הזה. אחר כך באמת, אחרי הכעסן, יהיה כבר את ה-10, שזה הרתחן. מה יהיה מ-5 ומטה? יהיה משהו שנגיד מופיע בכתבי הרב, לא בספר שלנו פה, במידות הראיה. במידות הראיה יש שם פסקה אחת שהוא מדבר על כעס, והוא שם מביא דוגמה גם כן של כעס חיובי, והוא אומר, לפעמים בא ריתחא דאורייתא ממה שהאדם המעלה, המשוטט במרחבי הדעה העליונה, מוכרח להיפגש בצמצומי הקצובות המוכרחים בהגבלותיהן, ממעל את אהבת גבעות עולם. והנשמה העליונה מצטערת ומתערב על ידי כעס הנפש, וריתחא דאורייתא. בסדר? זאת אומרת, הוא ממשיך שם, אני לא מרחיב את הפסקה הזאת, אבל הוא מרחיב שם שיש כזה דבר שקוראים לו ריתחא דאורייתא. זאת אומרת שהפער בין איך שצריכה להיות המציאות, כן? התורה היא זאת שרותחת בקרבו. זה צריך להיות כעסנות של תלמיד חכם. זאת אומרת שהתורה, שהיא מבטאת איזשהו ערך עליון שצריך להיות, לא הוא מה הוא חושב שצריך להיות, אלא מה התורה אומר שצריך להיות, והיא לא קורית, אז ההתנגשות שבין הפער של מה צריך להיות באמת לבין המציאות, מעוררת ריתחא דאורייתא. התורה היא זאת שרותחת בקרבו. אז זאת גם כן, זה גם סוג של כעס חיובי. בסדר? טוב. מה יהיה עוד מתחת לזה? יהיה נגיד את הערך אפיים, נכון? הוא לא אפתי כמו האפס. הערך אפיים הוא רואה את המציאות, היא כן דוקרת לו בעיניים, אבל הוא מסוגל להעריך אפו על המציאות שהיא לא מושלמת כמו שהיא צריכה להיות. בסדר? ברור לכם הכיוון? אי שם למטה גם יהיה נגיד קפדנות, נגיד באזור השלוש יהיה קפדנות. בסדר? זאת אומרת, הוא מקפיד, אבל זה לא מעורר את כל האמוציות של הכעס. אז גם היא יכולה ככה להיכנס באזור הזה. בסדר? אז הנה יש לנו ככה בגדול איזשהו סרגל בין 0 ל-10, בין האפתיה המוחלט לבין הרתחן. וזה ינוע ככה באזור הזה. אז עכשיו, אם אנחנו כבר הולכים על הראש הזה של הרמב״ם, בואו נראה את הרמב״ם, וזה יסגור לנו את ההקדמה על הכעס, ואז אפשר לראות את שתי הפסקאות של הרב קוק. אז הרמב״ם, בהלכות דעות שכבר דיברנו עליו בעבר, שאמרנו שכל אחד ממכם חייב ללמוד, למצוא את הזמן, למצוא, ללמוד את הלכות דעות, אפשר לעשות את זה דרך אגב, חברותא עם האישה. הלכות דעות ברמב״ם, זה ממש ממש בסיסי ומשמעותי. אז שם, בהתחלה כשלו, שהוא מדבר על הדעות ועל המידות, אצל הרמב״ם דעות זה מידות, אז בפסקה ג' הוא כותב, ויש דעות שאסור לו לאדם לנהוג בהם, זה פרק ב' פסקה ג', ויש דעות שאסור לו לאדם לנהוג בהם בבינוניות, כן? כלומר, אם הוא לפני כן דיבר שבדרך כלל צריך להביא את עצמו לידי 5, ומשם יזוז לכיוון היותר חיובי, ואז הוא יקרא חסיד. ב-5 הוא יקרא חכם, אם הוא יזוז לכיוון היותר חיובי, הוא יקרא כבר חסיד. זה מה שהוא דיבר לפני כן. אז עכשיו הוא אומר, תשמע, יש יוצא מן הכלל לכלל הזה, יש דעות שאסור לו לאדם לנהוג בהם במידה בינונית, אלא יתרחק מן הקצה האחד עד הקצה האחר. זאת אומרת, פה הוא צריך ללכת קיצוני, ממש הפוך, לא ללכת ל-5. הוא צריך לתת קונטרה. מה הם שתי התכונות האלה? הנה, שני הידידים שלנו. בסדר, איך קוראים להם לסרטים המצוירים האלה של הילדים? יובב ושובב, משהו כזה. נכון? יש סרטון ילדים. ראשון ויובב. כן, אז הנה שני האלה, הגאווה והכעס מופיעים לנו פה, ביחד הצמד חמד הזה. זה שתי התכונות שאומר הרמב״ם, צריך לנהוג בהם בקיצוניות. והוא גובה עליהם. שאין דרך הטובה שיהיה אדם ענב בלבד, אלא שיש פעל רוח ותהיה רוחו נמוכה למאוד. לפיכך נאמר במשה רבינו, ענב מאוד, ולא נאמר ענב בלבד. לפיכך ציווי חמים, מאוד מאוד יבש פעל רוח. זאת אומרת, קח את זה קיצוני לצד השני, מתוך הנחה שלא תגיע עד לשם, אבל לפחות זה ירחיק אותך כמה שיותר מגובה הלב. וכן הכעס, הנה זאת הבדודה שלה, וכן הכעס מידה רעה היא עד למאוד, וראוי לאדם שיתרחק ממנה, עד הקצה האחר, כלומר, ממש ילך כמה שיותר לכיוון הערך הפיים, לכיוון האפתיה אפילו, וילמד עצמו שלא יחוס אפילו על דבר שראוי לחוס עליו, בסדר? כלומר, גם אם יש לו איזו הצדקה, שמה, זה, צריך לחוס על הדבר הזה, גם מזה ינסה
להימנע. ואם ירצה להטיל אימה על בניו ובני ביתו, כלומר איזשהו צורך חינוכי, או על הציבור בגלל שהוא מנהיג, אם היה פרנס ורצה לכעוס עליהם כדי שיחזרו למוטב, יראה עצמו בפניהם שהוא כועס כדי לייסרם, ותהיה דעתו מיושבת עליו בינו לבין עצמו. זה קראנו לזה כעס הפנים. כאדם שהוא מדמה כועס בשעת כעסו, והוא אינו כועס באמת. ואמרו חכמים הראשונים, כל הכועס כאילו עובד עבודת כוכבים. הזכרנו את הגמרא הזאת, ואמרו שכל הכועס עם חכם, וחוכמתו מסתלקת ממנו. למה? כי הוא כבר לא עובד ברובד הקוגניטיבי של החוכמה של השכל, הוא עובד, אמרנו, ברובד האמוציונלי. אז חוכמתו מסתלקת ממנו, הוא כבר לא מופיע בעולם בכתר של החוכמה. ואם נביא הוא נבואתו מסתלקת ממנו. ובעלי הכעס אין חייהם חיים. זה כבר הוא מדבר על הכעסה, נכון? זה כבר לא הכעסנות. כלומר, זה כבר הפך להיות דרך חיים שלו, הכעסן הזה, ולכן חייהם אינם חיים. לפירך צובו חכמים להתרחק מן הכעס, עד שיניק עצמו שלא ירגיש אפילו לדברים המכעיסים. זו הדרך טובה, זאת אומרת, הוא יתרגל להיות במצב כזה, שאפילו סתם בן אדם רגיל ממוצע, זה המכעיס אותו, אותו זה לא יכעיס. בדרך הצדיקים, מנובים ונמובים, שומעים חרטם ואינם משיבים, וכו'. בסדר? אז הנה הרמב״ם פה ממש מתייחס, נותן סעיף מיוחד לזוג הזה בתוך עבודת המידות. אז זה סוגר לנו קצת את ההקדמה הזאת של איך להתייחס לכעס. אז שאלות עד כאן, ואז נראה את שתי הפסקאות של הרב קוק. יופי, אז אם אין שאלות, אז בואו נראה את הפסקה. את הכעס צריכים אנו לסנוע בכל עומק הווייתנו. שמעתם? אנחנו צריכים להשתמש בכלי הזה שקוראים לו כעס, וממש באיזה ביטוי חריף, לסנוע את הכעס. את הכעס אנחנו צריכים לסנוע בכל עומק הווייתנו, בכעס גדול, אבל מתון ומיושב. כדי שזה יהיה גם כלי שאפשר לעבוד איתו נכון, הוא צריך להיות מתון ויושב, אבל כן להשתמש באנרגיות, בעוצמות כאלה, להשתמש כנגד הכעס. אנחנו צריכים לסנוע את הכעס הרתחני, המערבב את הדעת, הוא פוסל את כל היתרונות הגדולים של האדם, גם היחיד וגם הציבורי. זאת אומרת, אם אני מחפש איזה דימוי להמחיש את החריפות של הפסקה פה, אז כאילו, איך אפשר לחבות שריפה גדולה, אתם יודעים? עם אש. כן, אבל תסביר מה הכוונה עם אש. אף פעם לא יכולתי לחזור את זה, אני לא יודע להסביר. כן, עושים. עושים פיצוץ גדול מעל מקור האש, ואז הפיצוץ למעשה יוצר וקום של החמצן, ואז כשאין חמצן אין אש. עושים פיצוץ גדול ואז זה מחבא, ככה מחבאים נגיד בעירות נפט. פעם כשהייתי קבאי אז לימדו אותם. אז מחבאים בעירות נפט שדלקים ככה על ידי פיצוץ גדול שלמעשה, אז כאילו פה אין ברירה, יש פה איזה מין בעירה גדולה כזאת של כעס, אני חייב לעשות איזו פעולה קיצונית, אני צריך להשתמש באש, בפיצוץ של אש, כדי לחבות את האש הזאת. זה הדימוי שעולה לי פה במשפט המדהים הזה של הרב. את הכעס אנחנו צריכים לחבות בעזרת כעס, שנאה וכעס כנגד הכעס שמופיע אצלנו. אז בואו נראה את זה עוד פעם. את הכעס צריכים אנו לסנוע בכל עומק הווייתנו. בכעס גדול, אבל מתון ומיושב, אנחנו צריכים לסנוע את הכעס הרתחני המערבב את הדעת, ופוסל את כל היתרונות הגדולים של האדם, היחידי והציבורי. בסדר? אנחנו צריכים לעשות פיצוץ מבוקר, ככה קוראים לזה, זה מה שהוא אומר, מתון ומיושב. רוצים להשתמש בכעס, המתון והמיושב, פיצוץ מבוקר, כדי לבטל את הכעס הזה שעכשיו מתפרץ בתוכנו, או אנחנו מרגישים שהוא הופך להיות חלק מאיתנו, ביום יום, ולכן צריך לצאת עליו לאיזה מערכה. אני ממשיך, כשרואים אנו איזו כיתה, או מפלגה מדברת תמיד את דבריה בכעס, כן? כלומר, יש איזו קבוצה בעם ישראל, אנחנו נמצאים לפני בחירות, אז אם יש איזו מפלגה שהאנרגיה שלה היא אנרגיה כעסנית, הרי לנו סימן שאין לה דעת. למפלגה הזאת, לקבוצת האנשים הזאת, אין לה דעת, שאין לה תוכן במה למלא את הריקנות שבה, והיא כועסת על עצמה באמת. אלא שהאגואיזם בה, הוא מכריח אותה להטיל את ההרס של כעסה על אחרים, מה שקוראים השלכה בפסיכולוגיה. החכמים העליונים שבאו עד מרום הצדק והחסד מלאי רצון הם תמיד, וחסד באמת מאתר אותם כל היום, הפוך מאותה קבוצה. זאת אומרת, הוא אומר פה דבר מדהים בעומק הפסיכולוגי שלו. בסדר? אם אנחנו נראה
איזה מין תנועה כזאת, תנועה שהמסר המרכזי שלה הוא כעסנות, נדע שלמעשה הכעסנות הזאת היא כעסנות שהיא השלחתית. זאת אומרת, באמת הם כועסים על עצמם. למה? כי הם לא מצליחים להביא את עצמם לידי ביטוי, והם עושים השלחה של כל הכעסנות הזאת על איזושהי קבוצה אחרת, בסדר? ולכן התדר המרכזי של המפלגה הזאת הוא תדר של כעסנות. בסדר? בואו נראה את זה עוד פעם. קשורים לנו איזה כיתה. כיתה כמו קבוצת אנשים, או מפלגה שרצה על הכנסת, מדברת תמיד את דבריה בכעס, בסדר? הרי לנו סימן שאין לה דעת, כלומר משהו משל עצמה, שאין לה תוכן במה למלא את הרקנות שבה, ולכן מה היא תעשה? היא כועסת באמת על עצמה, אלא שהאגואיזם שלה בעצמה לא, לא, לא נותן לה להגיד את האמת, שאני אין לי כלום, אני ריק, לי ריק, אז אני צריכה לעשות איזשהו משהו כנגד מישהו מבחוץ ששם לי מראה מול הפנים. אתם זוכרים את שלושת האפשרויות להגיב למראה, ואחת האפשרויות היא לנפץ אותה. הנה, זה הכעס המנפץ הזה. זה יוצא כנגד איזו קבוצה אחרת ששמה לה בעל כוחה את המראה מול הפנים. האגואיזם שלה לא נותן לה לעבוד על עצמה ולתקן את עצמה, אלא להשליך את זה על אחרים. אלא שהאגואיזם בא ומכריח אותה להטיל את הערס של כעסה על אחרים. החכמים העליונים הם בדיוק הפוכים מזה. שבאו עד מרום הצדק והחסד, מלאי רצון הם תמיד, וחסד ואמת מאתר אותם כל היום. למה? כי הם שלמים עם עצמם, והם נמצאים במילוי העצמי הנכון שלהם, ולכן אין להם עניין להתעסק עם כעסנות שמחוץ להם. הם, המציאות זה הם. הם חיים את המציאות השלמה, ולכן ממילא אין להם צורך להוציא כעסנות על אחרים במציאות. זה ניתוח מדהים בתובנות שלנו לראות את המציאות, ואנחנו יכולים גם לראות את הדברים גם במציאות, נכון? אני יכול לדוגמה להביא המחשה לזה, להסביר את זה ברמה שלנו, נגיד גירוש היהודים מגוש קטיף, זה. גירוש היהודים מגוש קטיף לא רציונלי, אין לזה שום היגיון, לא ביטחוני, וזה כמו שאנחנו כבר מכירים למפרע לראות, שום הבטחות שווא, שאנחנו נביא שלום על ידי זה וכולי, רק הבאנו חמאס ויצרנו חמאסטן שם. אבל ההתנגדות למה שאנשי גוש קטיף, החלוציות שאנשי גוש קטיף הביאו לידי ביטוי, לעשות מכרה זהב של החממות והגווניות השרי שגידלו שם וכו', כל השפע הזה להוציא הדיונות האלה, זה היה מראה כלפי תנועת מפאי של פעם, שדגלה פעם בהתיישבות וזנחו את הערך הזה, ולכן היה להם פה מישהו שהיה להם מראה מול הפנים, וזה עוררת כעסנות כזאת, כנגד הקבוצה הזאת, ולכן הם מוכנים לעשות דבר שהוא לא רציונלי, לעשות גירוש של כל היהודים האלה משם, ולהרוס את כל חבל הארץ היפהפה הזה, כי זאת הכעסנות הפנימית של השמאל, או המפלגת העבודה של פעם. בסדר? דוגמה להמחשה ברמה הלאומית. הבאתי את הדוגמה הזאת רק כי ראיתי שיניב פתח מצלמה. רגע, רבן, יש לי שאלה על זה. אני גם אפתח. כן. לפי מה שאתה אומר, זה קצת בעייתי בתחום שלנו של פוליטיקה וכאלה, כי אם ניקח את זה למפלגות ועכשיו פוליטיקה ובחירות, אז אוטומטי כל מפלגות האופוזיציה תמיד התלוננו על מה שקיים, כי זה תפקידם, לבקר את הקיים. זה תפקיד רשמי שלהם. לעומת זה, הקואליציה, התפקיד שלו זה להגדיל ולפאר את מה שהם עשו בפועל, ולכן ההתעסקות שלהם היא תהיה אוטומטית בזה, לא משנה איזה מפלגה תהיה שם. זה תמיד יהיה כך. דעתך בעניין. אני חושב שאנחנו פה מדברים על משהו אחר, לא על מאבקי קואליציה, אופוזיציה של ביקורת והגנה, כל אחד על עמדתו. בסדר? אז ברור שמה שאתה אומר ברמה הפוליטית זה שיש הבדל מהותי בין קואליציה לאופוזיציה, ואז ממילא יש כאילו פינג פונג כזה בין שניהם. אנחנו מדברים על איזה רובד אחד מתחת לה, למה שאתה מתאר, איזה רובד פנימי יותר, שהוא לא קשור לרובד שאתה הזכרת. שם בתוך הכנסת יהיו גם פינג פונג כזה ומעלומות הדדיות שבין קואליציה לאופוזיציה, וזה חלק מכללי המשחק הדמוקרטיים, וזה בסדר גמור, אין בעיה. אבל אנחנו פה יורדים רגע לאיזה רובד אחד מתחת לזה, שבחלק מהמקרים, חלק מהסיטואציות, אפשר יהיה לפענח את מה שקורה בפוליטיקה, במפלגות, בקבוצות השונות, לאו דווקא מפלגות כנסת ובחירות, כי הוא מדבר פה גם על כיתה או מפלגה
כן, זה לאו דווקא מפלגה שרצה לכנסת, זה קבוצת אנשים שיש להם איזושהי אידאה משותפת, בסדר? אז שמה יעזור לנו הניתוח של הפסקה הזאת, להבין את האנרגיות וגם לדעת איך להתייחס. אבל עכשיו אני יכול, אם הייתם ערניים, הייתם שואלים, אבל בוא ניתן הזדמנות, כן. שיבי, עניתי לך על השאלה? בסדר, מה שאתה שאלת, שיבי, זה ברובד החיצוני של פינג פונג פוליטי, שזה בסדר, לא מדברים עליו כרגע. לא ענית מה זה כן בהקשר של המפלגות הפוליטיות. עוד פעם, לא הבנתי, מה זה כן, מה? ענית למה זה לא, במה זה לא תקף, כי זה המשחק הפוליטי שלהם. אבל אם אנחנו כן נסתכל על מפלגות, אז מה כן יכול להתאים לדבר הזה? הנה, הבאתי דוגמה. הבאתי דוגמה של כעסנות כזאת כלפי ציבור המתיישבים, שהיא כבר לא קשורה לשלטון, אופוזיציה או קואליציה. גם אם עכשיו השמאל היה בשלטון, עדיין אותה כעסנות רתחנית כנגד ציבור המתיישבים, היה בא לידי ביטוי בצורה כעסנית שכזאת, כי זה סוג של מראה ששם, למעשה הם כועסים על עצמם, שלא מצליחים לבטא את עצמם ברמה אידאית, אידיאולוגיה וערכים וכו', והתיישבות וציונות, אז כאילו פתאום בא מישהו, מעורר להם את הכעס הפנימי שלהם כלפי עצמם, שהם לא מצליחים לבטא במציאות. שהמשפט הכי חזק בעצם, שהוא מסביר שהשנאה, הכעס הוא עצמי, וזה בעצם, זה אפשר להגיד את זה גם על עצמנו, כאילו למחנה הימני, אבל בסוף המחנה השמאל, כועס בסוף על כל מה שמעיד, על עצם אותו יהודי, אז הוא באיזה משבר זהות, הוא לא יודע לפרק את זה עם עצמו, אז משליך את זה עלינו. הכל סממן יהודי. אני מסכים. חלק מהשמאל, חלק מהזה, אז אם אנחנו נראה איזה אנרגיה כזאת של כעסנות, ברמה הפוליטית, אז נדע שזה שייך לפסקה הזאת. זה משם נובע. זה ניתוח מדויק ועמוק לתהליך. כן. איך נדע מה זה כעס רתחני ומה זה בעצם ביקורת אמיתית? או, יפה. אז חיכיתי לשמוע את השאלה הזאת. כלומר, כמעט רציתי לנסח את זה אפילו יותר חריף. הרי אנחנו מקודם אמרנו שיש פסקה של הרב קוק שם במידות הראיה, שקראתי את ההתחלה שלה מקודם, שהיא ריתחא דאורייתא. אני קורא עוד פעם, לפעמים באה ריתחא דאורייתא ממה שאדם המעלה, כלומר, אדם המעלה הוא אדם גדול, לא סתם, המשוטט במרחבי הדעה העליונה, מוכרח הוא להיפגש בצמצומי הקצובות המוכרחים בהגבולותיהם, ממה לתאוות גבעות עולם. בסדר? אז יש כזה דבר חיובי שקוראים לו ריתחא דאורייתא. אז איך נדע? זאת השאלה שלך צריכה להיות. אני אנסח לך את זה ככה במילים של הרב קוק. אז איך נדע האם זה ריתחא דאורייתא, שזה חיובי בסך הכל, לבין מה שאנחנו מדברים פה, שזאת כעסנות פנימית כזאת שהיא שלילית. ברור. אז יש לנו פה שני סוגים, שניהם כעסנות, רק אחד הוא ה-360 השלילי, ואחד זה האפס השלילי. בסדר? הם מאוד קרובים זה לזה, אבל גם הכי רחוקים זה מזה. ושניהם הם כעסנות, ריתחא כזאת. רק זה בא מאורייתא, וזה בא מהחיסרון. שדרך אגב, גם הריתחא דאורייתא הזאת, שם הפסקה הזאת היא בהמשך, הוא אומר שהיא צריכה גם כן להיות מבוסתת, בהמשך הפסקה שם, אז גם הוא מדבר איך צריך לרסן אותה. והאדם המסתכל יסכיל איך שכל הירידות עליות הן באמת, והצמצומים וההגבלות מביאות לידי אורה רחבה אלוקית עליונה. אז זה שוב הנייך האלוקי להעיר בנשמה. ויפיק נחת ורצון ואור צדיקים ישמח. זאת אומרת, גם הריתחא דאורייתא הזאת צריכה בסוף להתווסת, מלשון ויסות, בסדר? ולהגיע לאור צדיקים ישמח. אבל כן, יש מקום שיהיה ריתחא דאורייתא. בסדר? כלומר, אסור לאבד את השורש הזה של איך קראנו לו בתחילת השיעור, השאיפה לתיקון. אם מישהו, אין לו אפילו ריתחא דאורייתא על דברים נכונים שצריך לחוס עליהם, על פערים במציאות, אז הוא הפך להיות אפתי. אז זה גם לא טוב. צריך שיהיה במשהו שירגיז אותך. זאת אומרת, פעם בכמה זמן אתם צריכים לראות את הרב שלומי מעבד השתונות. כאילו הוא מתעצבן על מישהו, על איזה מפלגה או על איזה משהו, שהוא יוצא מכליו. אחרת זה סימן שהוא כאילו הכל טוב, הכל סבבה, מסומם כזה. זה לא נכון, זה נצרות כזאת.
בסדר? צריך להיות מידה של ריטה דאורייתא, אבל כמובן שהיא צריכה להיות במקום הנכון, במינון הנכון, בהקשר הנכון, וגם אותה לרומם ולהעלות, כמו שם בפסקה שלא הבאנו. בסדר עד כאן? יש עוד שאלה, הרב. אז אפשר לראות את הפסקה הבאה שסוגרת את המהלך הזה. הרב, לי יש שאלה קטנה על זה. אני יכול להבין... כן, כן, בשמחה. הקדמת ואמרת שהמקור של כעס הוא גאווה, והמקור של הגאווה הזאת הוא בזה שיש לבן אדם איזה מחשבה על איך צריך להיות משהו. זאת אומרת, בהכרח שהוא לא ריק. זאת אומרת, אני יכול להבין את הכעס שמגיע מירית חדורייתא, כי הוא מאמין שצריך להיות איזה משהו, איזה, בהקשר של קודש, אבל איך פתאום אנחנו אומרים שהכעס הקבוע הזה מגיע דווקא מריקנות. אתה מבין מה אני שואל? עוד לא, אבל בוא נראה מה הבנתי. שאנחנו אמרנו שיש כעס שלילי שמגיע מגאווה. אמרנו שהיסוד של הכעס הוא מגאווה. השורש הוא מהשאיפה לתיקון. זה ככה אמרנו, השורש הוא שאיפה לתיקון. שזה בסדר, כלומר, כל עוד הוא בשורש, הוא יכול לצאת לכיוון חיובי יותר ישר, של זה ריתחא דאורייתא, ואחר כך הוא צריך רק לגזום אותו, כדי שהריתחא דאורייתא גם יגיע בצורה מדויקת ונכונה. ואז מה קרה? במקום לצמוח ישר בריתחא דאורייתא, מגוזם, זה קיבל נטייה פתאום שמאלה, איזה מין מוטציה כזאת, שהלך לכיוון של גאווה, שהתפתח לכעס. כן, אבל זה אומר שהוא לא ריק, זאת אומרת, היה לו רצון לתקן משהו, זאת אומרת, אני לא יודע על איך משהו צריך להיות. נכון. הוא לא ריק. נכון, הוא לא ריק. אז למה אנחנו אומרים שהמקור של זה ריקנות אחר כך? כן, זה היה בהסבר, זה היה בחלק של ההסבר של הקבוצות, ששם ראינו שיש כמו מראה כזאת. זאת אומרת, הריקנות היא זאת שעוררה את המראה לנפץ אותה. מה זה הריקנות הזאת? הריקנות הזאת זה כאילו יש בו את השאיפה לתיקון הזה, אבל הוא לא מצליח לבטא את זה ולהפוך את זה להיות חלק מהזהות שלו, כמו שאמר יניב. אז זה לא ריק במשמעות של ריק, של חלל, של וקום. זה ריק שצריך להתמלות ויש לו כלי למלות אותו, או שהיה לו פעם את המילוי הזה ועכשיו אין לו אותו. זה לכן הבאתי את הדוגמה של מפלגת העבודה, שפעם הייתה תנועת התיישבות, ליישב את הארץ ולהקים יישובים וכדומה. אחר כך התנועה הזאת הפכה להיות כלי ריק, ואז פתאום יש קבוצת אנשים שגנבה להם את האידאה. בסדר? לזה אני מתכוון ריק, בפסקה שאמרנו קודם. יש משהו שם שקוראים לו כלי ריק. הוא יוצר את ההתנגדות. זה לא ריק של וקום, שאין כלום. ולכן, לכן מתעורר הכעס ההשלכתי הזה שהוא דיבר. זאת אומרת, זה מתחיל מגאווה ואחר כך נשאר רק הכעס, ואז הכעס יוצא על מקומות שבהם הוא ריק? הריקנות הזאת היא נמצאת שם באזור הזה של בין גאווה לבין כעס. זאת אומרת, הגאווה אומרת שמה, רגע, אנחנו הציונות, אנחנו הקמנו את היישובים במדינה, מה פתאום מישהו בא וגונב לנו את הכתר? זה כאילו עושה את המעבר מגאווה לכעס, להתנגדות למי שגנב את הבכורה. לדוגמה, בנושא של התיישבות מול מפלגת העבודה של פעם, היום כבר זה לא מפלגת העבודה, זה כבר מרץ ב'. אבל מפלגת העבודה זה כאילו האזור עוד שהיה בתקופה של רבין לפני 20-30 שנה. שם זה בא לידי ביטוי במה שאני הבאתי. אחר כך כבר אחרי רבין זה כבר הפך להיות אפילו לא מפלגת העבודה, כבר זה לא, זה סתם מרץ. צריך לשים את האצבע על איפה זה נגמר את הגאווה ומתחילה הריקנות. נכון. זה כמובן, עוד פעם, אם אנחנו מדברים על מהלכים ציבוריים, אז אנחנו מדברים על משהו שרץ לאורך שנים. נכון? זה לא ביום אחד נגמר למפלגת העבודה, עוד השר אלון, יגאל אלון, היה מפלגת העבודה, אבל הוא תמך בהתיישבות היהודית בחברון.
בסדר? עוד, ואפילו אי שם, עוד בתחילת הדרך של פרס ורבין, עדיין הם היו ככה שמחים על, בקריצת עין כזאת, על המשך התפתחות. ויש כמובן סיפורים על תחילת ההתיישבות ביהודה ושומרון, שהם ככה העלימו עין והיו שמחים שיש מישהו אחר ככה שממשיך את ההתיישבות, אבל לא יכולו להגיד את זה כלפי חוץ, כי אז כאילו הם מזדהים עם, עם ההתיישבות, שהיא כאילו הולכת עם, יותר עם הימין, עם בגין, ויש להם מאבק פוליטי מול בגין, אבל לא ניכנס לזה כרגע. בסדר, אבל רק כדי להמחיש את ההיגיון, אי אפשר להגיד את המילה היגיון פה, את, את המהלכים הפנימיים שקורים בתוך מהלך של כעס. הרב, זה כבר יותר חמור. עכשיו אם עושים הסכם שלום ולא מחזירים שטחים ולא מגרשים אף אחד מהבית, אז גם אי אפשר לתמוך בזה. אפילו בשלום כבר אי אפשר לתמוך. כן, אז זה נדבר אחרי השיעור. כן. זה היה רק דוגמה להמחיש את ה... את ה, את הציטוט הזה של הרב. אבל כמובן שאנחנו צריכים בסוף לחזור אל עצמנו, בסוף אנחנו מדברים פה גם על, אנחנו כבני אדם פרטיים, סתם, בן אדם מול עצמו, יש לו תכונה של כעס, והדברים לא הולכים בדיוק כמו שהוא רוצה, ואז זה מעורר אצלו את הכעס, לפעמים הוא גם מוציא את זה החוצה, לפעמים לא. אבל בכל מקרה יש פה איזשהו עלה שצריך ככה לעבוד עליו, איזשהו ענף שצריך לעבוד עליו. לגזם אותו, לתקן אותו, להטות אותו לכיוון הנכון. אם הייתם ערניים, הייתם שואלים, רגע, אז איך נטה אותו? נלך לאט לאט לכיוון האפס, או שנעשה קונטרה ממש חזקה אל האפס לגמרי אפתי? מה הדרך היותר נכונה? אבל... תלוי בחומרה. תמשיך. תלוי בחומרה של ה... אם הוא מאוד מאוד רתחן, אז הוא חייב ללכת לכיוון האפס. אז הטיפול צריך להיות קיצוני? כן. הרמב"ם אמר שכן. אם הרתחן יהיה... מה מידת השריפה? אם השריפה איבדה שליטה, אז כמו שאמרת, טיפול קיצוני. אם זה משהו שעם כמה מטפים, אז עם כמה מטפים. אבל דווקא נראה פה שבמידת הכעס, הרמב"ם, זה שולט בך במצבים שאתה לא נשלט, אז להגיד לטפל בזה באופן קיצוני זה נחמד ויפה, אבל כשאני כועס, אתה יכול להביא את מי שאתה רוצה, אתה לא יכול לחמות אותי. דווקא יש דוגמה יפה, יש דוגמה יפה על זה, וישר חשבתי על זה שהרב דיבר, על אחד בחור שהוא הקים את עמותת נירים, שהיה בן 14, הוא היה עבריין, אבא שלו לקח אותו, אמר, אם ילד כזה קיצוני, אפשר רק טיפול קיצוני, שלח אותו להרים בקנדה בשלג, חזר אחרי שנתיים מיושר, נהיה קצין בשייטת, והוא אומר שזה מה שהציל אותו, רק טיפול קיצוני. שווה לכם לראות את זה. זה כאילו, הייתי אומר יותר נכון, זה נטף את הכוח למקום אחר, אבל כאילו, טיפול קיצוני זה כמו להגיד, מבין אדם שכל היום אוכל, פתאום תשבות רעב, לא יודע מה שבוע, זה כאילו... לא יודע, אולי ההקבלות שלי הן מוזרות. יכול להיות שבתור התחלה זה באמת נכון. כן, אבל אני מדבר פה על מידה שבאדם לא שולט בעצמו, זה בלתי נשלט, זה לא באדם שחב יבוא ויאסור עליך לחוס, ותגיד, אוקיי, אסור לי לחוס עכשיו, וזה נגמר. זה משהו שהוא קצת מעבר ליכולות שלך, זה איפה שהוא צריך לטפל בו, לרסן אותו בצורה מודעת, בצד המודע, בצד השכלי. ולסגל למין הרגלים אולי במצבים מסוימים, אבל זה לא ממש אתה יכול להגיד, זהו, יותר אני לא אוכל ונגמר הכעס, אתה לא כועס אותי. כן, הייתי אומר שיש לנו פה במסלול העבודה על הכעס שני מסלולים. אם שבוע שעבר הזכרנו את הדוגמה הזאת מעולם הרפואה, של הרפואה הקונבנציונלית והרפואה המשלימה, אז גם פה בתחום של הכעס, או בכלל במידות, אבל כרגע נדבר על הכעס, אנחנו צריכים כאילו לעבוד בשני מישורים. יש את המישור שהוא כללי קבוע תמיד כרפואה משלימה, כלומר תזונה נכונה באנלוגיה, איך האדם עובד על תכונת הכעס שלו, לא ברגע שהוא כועס, אלא כיוון שזה התחום שהוא לוקח על עצמו עכשיו לעבוד על עצמו בשנתיים הקרובות, אז עכשיו הוא צריך בשנתיים האלה באופן כמעט קבוע להיות עסוק סביב העבודה הזאת על הכעס, לא בזמן ההתפרצות דווקא. אלא בכלל, מי שרוצה להרחיב בזה, וזה ממש הוא מרגיש שזה חלק מהעבודת השם שלו, אני ממליץ לקרוא את הפרק על הכעס באורחות צדיקים.
שם באורחות צדיקים הוא ממש מדבר על התהליכים המעשיים, הפרקטיים של העבודה על הכעס, ואיפה זה פוגש אותו ביום יום, בכל מיני צורות של ביטוי של הכעס, הוא מביא שם רשימה ארוכה של הביטויים של זה, ומילא זה הצד היותר מעשי בהקשר של רפואה משלימה. זה נקודה ראשונה, ניתן רק המחשה לנקודה הזאת, הוא שם אומר לדוגמה שהבן אדם יעשה לעצמו רשימה בפנקס, ישים בכיס, אני אומר את זה בשפה שלי, ישים בכיס פנקס והוא יאסוף ציטטות ואמירות בנושא הכעס. בכל מיני מקומות, כמו שאמרנו, שמופיע בפרקי אבות, או מופיע בספרי המוסר, או כאלה מקומות, יאסוף לעצמו ציטוטים, אפילו סתם אמרות חוכמה כאלה מהחוכמת העמים, על הנושא של הכעס. וככה ייצור לעצמו איזה מין שיח תמידי עם הנושא הזה שקוראים לו כעס. לזה אני קורא רפואה משלימה. זאת אומרת, זו תזונה נכונה ואיזשהו הדהוד לעצמו את נושא הכעס. עכשיו, נקודה אחרת, מערכה נוספת שהולכת במקביל אליה, היא הנקודתית. זה הדברים שאתה אומר, מיכאל, בעקבות זה אני ככה מסדר את זה כך. נקודתית, זאת אומרת, עכשיו הוא כבר הגיע למצב שהוא כבר כועס, קרה כבר איזה משהו שהוציא אותו מהכלים, עכשיו מה הוא עושה? ברגע זה, זאת אומרת, עכשיו פרצה פה אש, אם מקודם הוא רק הזיז את הגחלים, וקצץ את הקוצים, ועשה כל מיני פעולות כדי שלא תדלק אש, עכשיו הוא הגיע לסיטואציה שכבר פרצה אש, אז עכשיו מה הוא עושה? אם אתם זוכרים, אנחנו באחד השיעורים הקודמים, דיברנו על הנושא של ניהול כעסים. שם ממש נתתי לכם פרקטיקה של הדברים האלה. זה היה ממש ממש שיעור משמעותי. רונל הזכיר לי שזה היה, איזה שיעור זה היה, בואו נראה. אפשר יהיה לבדוק את זה, ואני ממליץ לכם, מי שזה באמת חשוב לו, אני ממליץ לכם לשמוע את השיעור הזה. זה היה בשיעור בנושא הדרישה לזיכוך המידות. שם עשיתי לכם כמו סדנה, בנושא של ניהול כעסים. זאת אומרת, איך אני מגיב כשכבר אני נמצא בכעס ואני צריך לנהל אותו. עכשיו שימו לב לחוכמה של השם הזה. ניהול כעסים, מה אמרנו כעס? כעס הוא לא משהו שאפשר לנהל אותו. כעס הוא מנהל אותנו. הכעס הוא אמוציונלי. ופה מה אנחנו עושים? אנחנו מנהלים את הכעס. ניהול זה כבר דורש חשיבה, נכון? אני צריך להפעיל את האנרגיה של השכל, ואני אומר לעצמי, שלומי, אסור לך עכשיו לכעוס. כן? אני צריך כאילו לנהל את הכעס, ניהול כעסים. אז תעיינו שם, תשמעו עוד פעם את השיעור שדיברנו שם, ויש לכם שם סדרה של עצות פרקטיות, איך לנהל את הכעס, שאני כבר נמצא בתוך הכעס. אז אם כן, בואו רגע נסכם לשאלה של מיכאל, יש לנו פה עבודה בשני מסלולים, אנחנו עובדים בשני ראשים. במסלול אחד אנחנו עובדים באופן קבוע ותמידי, עם טיפים שקשורים לעבודה מהסוג הזה, קראנו איזה רפואה משלימה, תזונה נכונה, סילוק הקוצים, בסדר? אנחנו מונעים את האפשרות להתפרצות של אש, והמסלול האחר המקביל זה כבר שאם פרצה אש, איך אני מגיב נכון. בסדר, ניתן לכם לדוגמה טיפ שלא אמרתי בשיעור, אני מוסיף אותו פה, אם הוא כועס עכשיו על מישהו ספציפי, יכול להיות שזה אשתו, אז בזמן הכעס לא להסתכל על הפנים של מי שאני כועס עליו. זה כאילו מוסיף עוד בנזין למדורה. דוגמה, בסדר? שם הבאנו עוד דוגמאות פרקטיות, איך מחבים אש תוך כדי שהיא כבר התפרצה. הרב, סיכמתי את זה למי שרוצה את זה אחרי זה. מעולה, יופי. אז אתם רואים, אפשר לסכן פה את הדברים ממש, אנחנו יכולים ליצור פה איזו מעטפת מאוד מאוד משמעותית, ובזה אנחנו למעשה משדרגים את החיים שלנו בעשרות מונים. כי הכעסן, כמו שחזל אומרים, חייו אינם חיים. בסדר? כשהוא הגיע, נגיד, לאזור שדיברנו עליו, 8-9 שם, הכעסן כאופי, לא כעסנות שפעם בי יש כעסנות, אלא כעסן כדרך חיים כזאת. אז חייהם אינם חיים, אנחנו יכולים להבין את זה. התדירות והעוצמה לא מאפשרים לחיות, אין חיים. אז לכן אנחנו פה נוגעים בנקודה מאוד משמעותית ביומיום שלנו. אז אפשר לראות את הפסקה השנייה שהרב מביא, שסוגרת למעשה את המהלך הזה. ובסוף עוד פעם נעשה סבב שאלות.
אני קורא, הכעס הוא דבר ארסי בהיותו מונח בפנימיות הנפש, שהוא אל הזר שבגופו של האדם. אבל הפעולות שהן דומות לכעס ונעשות למטרה טובה, אין בהן משום הקלקול של הכעס. ולהיפוך, יש בהן משום הדרכה עצמית, מאחר שהוא נזקק לעשות מפעל הדומה למפעל היוצא מתוך חתיכת הכעס. מכל מקום הוא שולט על רוחו, הוא מנהיג גם את המפעל הזה למטרה רצויה, לשם הדרכה מוסרית. הרי הדבר הזה יהיה משובח, ועל כן, היא עביד למרמה, אם היית עין שבית, השארי. פה הוא לוקח אותנו, כלומר שאנחנו דיברנו מקודם, על הנושא של הכעס הפנים. כלומר, איפה כן יש מקום כלשהו לכעס, וגם שם כשיהיה, אז איך הוא יפיע בצורה נכונה ומדויקת, זה הנושא פה. אז בואו נראה את זה יותר לאט. הכעס הוא דבר ארסי, ביותו מונח בפנימיות הנפש. למה? כי זה כמו אל זר בגופו של האדם. פה הרב קוק רומז, על מה שהגמרא אומרת, שהכעסן, כאילו אל זר, נמצא בקרבו. ולכן הוא זה שמסית אותו, יושב לו כן איזה מין נווט כזה, על תנועת החיים שלו, ומנווטת אותו לכיוון הכעסנות הזאת. כאילו יש בתוכו איזה מין שדון כזה, אל זר, שנמצא בגופו של האדם, שהוא הארס הזה. אבל הפעולות שהן דומות לכעס, מה זה דומות? הן נעשות למטרה טובה. אז פה אני צריך להשתמש בכעס הפנים. אין בהם משום הקלקול של הכעס, ששם זה משהו שמשאיר האדמה חרוכה, כשהוא מופיע ככעס. פה להפך, פה זה משהו שכן צריך אותו. זה כמו כיסוח דשא, וזה לא שריפה. אז צריך לפעמים לכסח את הדשא, לכסח את הקוצים, אז צריך להפעיל שם את התכונה הזאת של הכיסוח, שנקרא לכעס חינוכי. להיפוך, יש בהם משום הדרכה עצמית, נכונה, מאחר שהוא נזקק לעשות מפעל הדומה למפעל היוצא מתוך רתיחת הכעס, זה כאילו דומה, בקליפה החיצונית זה דומה לרתיחת הכעס, אבל זה לא הכעס השלילי שאנחנו מדברים עליו. פה הוא צריך להשתמש במשהו דומה, איזה מין קפסולה כזאת שדומה לכעס, וכך הוא מכסח את הדשא, או שלו, או של מישהו מחויב לחנך אותו. ומכל מקום הוא שולט על רוחו, הנה זה יהיה האפיון, איך הוא ידע שהוא לא סוטה מן הדרך מה... כעס החינוכי לבין הכעס השלילי, הנה, זה יהיה נפקמינה. הוא שולט על רוחו, לעומת הכעס ההוא, שהוא לא יכול לשלוט על רוחו, זה אש מתפרצת, היא שורפת כל דבר. פה אנחנו מדברים על כעס מאוד נקודתי, בסדר? הוא מבוסט. הוא מניג גם את המפעל הזה למטרה רצויה, לשם הדרכה מוסרית, כלשהי, לדוגמה, או את עצמו, או את הילדים שלו, או את התלמידים שלו, או את בני הקהילה שלו, כל אחד לפי מדרגתו, עד הרב הראשי. בסדר? זה מתחיל מה... יהודי הכי פשוט, את עצמו, את הסביבה שלו המשפחתית, את הסביבה שלו החברתית, את המשפחה החברתית היותר רחבה, וכן זה עולה על דרך, על אותה דרך של הפירמידה כלפי מעלה, כל אחד יש לו מי שמתחתיו, הוא צריך להפעיל איזושהי הדרכה מוסרית. אז במקרה כזה, הרי הדבר משובח. ועל כן, זה מה ששם אומרת הגמרא, במסכת שבת, ויעביד למיר מהימת העין שבית השארי, זאת אומרת, אם הוא עושה פעולה, כלשהי, אפילו שהיא נראית קיצונית, שם הגמרא מביאה שהוא קורע את בגדיו, או הוא משבר איזה כלי, באמת, משהו פה קורה, הילדים משתוללים, הוא לוקח איזה כלי, שובר אותו, רגע, אתה עובר על איסור בל תשחית, לא? לא, אם זה לצורך אמיתי, לא שהוא בזה משחרר את הכעסים שלו, אלא לצורך אמיתי להטיל אימה, להרגיע את המציאות, רגע, חברים, משהו פה השתבש, יש פה איזו אנרכיה, אני צריך לעשות איזו פעולה קיצונית שתרגיע את המצב, אז אם הוא עושה כדי להטיל אימה על אנשי ביתו, אז שרי, רק אז יהיה מותר, כי אז זה הופך את זה להיות כעס חינוכי, ממוקד מטרה, אבל זה לא שהוא נמצא בסערת רגשות של כעסנות, אלא הוא פועל במציאות איזה מין פעולה שהיא נראית כמו רתיחת הכעס. זה הפסקה שככה משלימה את המהלך. קודם דיברנו על הכעס השלילי, כי הוא באמת ה... יותר מצוי, ופה אנחנו כאילו רוצים לתת רגע יוצא מן הכלל כזה. יש תת סעיף נון ב' של מתי כן יש מקום לכעס מסוים, וגם אותו צריך לשים לב שהוא מדויק, נקודתי, והנה כמו כל מה שעכשיו אמרנו. קראנו לזה כעס הפנים, כלפי חוץ הוא מראה כעס, אבל בפנים זה לא מפעיל את המנגנון של הכעס השלילי. שאלות. בסדר, אז עניתי לכולם על השאלות מקודם. מעולה, יופי.
חברים יקרים, שיהיה שבוע טוב. מי שרוצה להישאר איתי עוד לשיח פתוח ושאלות מוזמן, ומי שלא, אז שניפגש שבוע הבא, בשמחה, מוצאי שבת, לפי הסדר הרגיל של הספר.